לא. כן. אני חושבת שלא אמורות להיות להם הקלות שונות מכל שאר האנשים. לא תומכים בגיוס חרדים לצבא, והם צריכים לשמור ולהאמין את המדינה ולשרת אותם באמונה שלהם. למה אחרים צריכים להרוג את עצמם ואתם תשבו בבית ותלמדו תורה? לדעתי כל אדם הוא שווה, וכל אחד חייב לתרום את עצמו למדינה. שום דבר לא מאחד אותם. צריך לעשות צבא. בשילוב עם החיים החרדים. אני לא תומכת בגלל החרדים הצבא. גם אני לא תומכת. אני חושבת שהם לא יתרמו הרבה. החרדים הם לא נכים, הם לא נכים מבחינה גופנית, לא מבחינה שכלית. אנחנו כעם צריכים כולנו להגן על המדינה שלנו. שהם ילכו לעבוד, יכניסו גם כסף למדינה, גם יקבלו את הכסף שלהם, הרוויחו אותו, ואנחנו נצטרך לשלם להם. כל בן אדם שחי במדינה הזאת צריך לתרום את חלקו, בין אם זה גיוס דתי או גיוס לאומי. כן, בבירור. והם לא שונים מאף אחד. לא תומך בגיוס לצבא, לא תומך בצה"ל. כן, תומך, אני חושב שזה חשוב. מה דעתך על גיוס חרדים לצבא? בעד. ומה דעתך על סרבנות מצפון? נגד.